לשימוש נכון, יעיל ובטוח יש להקפיד על אופן השימוש. תחילה חבר את השנאי לחיבור בגוף המעדה. בדוק שמתג ההפעלה נמצא על מצב סגור, כעת חבר את השנאי לשקע החשמל. עכשיו כשהמעדה מחובר לחשמל, הפעל אותו על ידי העברת מתג ההפעלה למצב הפעלה. המתן כ5 דקות לחימום המעדה עד לטמפרטורה המתאימה לאידוי. כשהמעדה חם, מלא את פומית הזכוכית בחומר המיועד לאידוי כשהוא קצוץ היטב. רשת המתכת מונעת מעבר של חומר לאורך הפומית. כעת הכנס בעדינות את הפומית למקום המיועד. החיבור הסופי מתבצע על ידי מגנט ייחודי. המתן 5 שניות לצורך פעולת אידוי החומרים הפעילים, ולאחר מכן שאף מפיית הזכוכית את אדי החומר. כל כך פשוט לשמור על הבריאות. לאחר השימוש, הוצא בעדינות את הפומית מגוף המעדה. היזהר, החלקים חמים מאוד. כשהפומית קרה, יש לנקות אותה בעדינות משאריות על ידי אפליקטור טבול באלכוהול רפואי. ערכת ה-iVapes כוללת מעדה, שנאי 12 וולט, צינורית סיליקון רפואי הכוללת פומית ופייה, 3 מסנני מתכת להחלפה ו5 אפליקטורים לניקוי.